לי יש געגוע לממשי. הכל כבר כמעט לא ממשי. הכל דיגיטלי. והכל הוא דימוי של דברים. ובעצם יש איזו עייפות מהחדשנות. לי יש איזו געגוע לפשטות. הזכוכית היא חומר man-made, נוצרה על ידי בני אדם. היא לא ממש חומר אמיתי, היא חומר של אשליות. אז אני נורא אוהבת להשתמש בזכוכית. כחומר מטאפורי. חומר שנותן לה ממשות, חוסר ממשות. משתמשת בפנים שלי כמודל לעבודות שלי. בגלל שזה זכוכית, זה לא תמיד ברור שזה אני, ולא תמיד ברור שזה אפילו גבר או אישה. בעצם זה לא כל כך חשוב שזה הפנים שלי. זה לוקח את זה למקום של מטאפורה. לא דווקא תיעוד דיוקן של מישהו ספציפי, אלא דימוי רעיוני אולי. הייתי רוצה לחשוב שהעבודות שלי מדברות על איזשהו מכנה משותף, איזה מחסן אימג'ים אנושי כזה. חוצה מגדרים, חוצה תרבויות. כשאני עובדת אז אני לא ממש חושבת על הצופה. אני חושבת על מה העבודה רוצה להגיד, אבל אני לא חושבת על הצופה, אני חושבת על העבודה. זה בדרך כלל בא כאימג'ים. ואחר כך אני מדברת עם האימג'ים, איזשהו שיח פנימי כזה. אני מאבדת אותם כמו סוג של הפוטושופ שלי. הפוטושופ שלי הוא פוטושופ רעיוני כזה, שלאט לאט אני חושבת, אוקיי, אם אני אשים את זה ככה, אז ידגיש את הנקודה הזאת, את הרעיון הזה, את ההיבט הזה. ולפעמים, גם תוך כדי עבודה, אז הדברים משתנים, כי לחומר יש דיבור משלו, ולתמונה באמיתי יש דיבור משלה, ולפעמים הדברים משתנים תוך כדי עבודה. שווה של החומר הזה, זה היכולת המשחק שלה והיחסים שלה עם האור. היכולת שלה להעביר אור, להחזיק אור, לבלוע אור, לפלרטט איתו. כל הדברים האלה יוצרים בחומר איזשהו כוח. אני משתמשת בחומרים שיש להם איזה דימוי ארכיטיפי, על זמני, שנכנסים לנרטיב תרבותי כלשהו. החומר עצמו כבר יש לו דיבור, והוא מביא את הדיבור של עצמו לעבודה. הדו-שיח בין החומרים, היחסים ביניהם, הם חלק מהדיבור של העבודה. הדבר והיפוכו הזה. השלמה הזאת, הניגודיות הזאת, המצע של האחר. השחור שמבליט את הלבן.
הענף הזאת, היא, למרות שהיא משופדת ותלויה, היא בעצם מאוד חיה ומלאת חיות. יש לה קפיץ כזה, יש לה תנועה. יש הרגשה שזה הפיך. היא לא מתה וסמרטוטית. כנפיים זה עבודה זוגית, בעצם יש לנו פה רק כנף אחת. יש פה גם איזה אלמנט של געגוע, געגוע סתום כזה, לא מובן.